למה יוצאים לעבוד? שלום בנות. היי. גושי מסכורת, מזל, בבקשה. בבקשה. שמחה. למה אתה הולך לעבודה? כיף. טוב ללכת לעבודה בשביל לפרנס את הילדים, להחזיק את המשפחה. שיהיה כסף. זה להביא מסכורת, מה? לעשות כסף. למה נקם לעבודה? משכנתה. עניין, כיף. שלא יהיה מובטל. לא בבית. קודם כל, להתפרנס בכבוד. שלא עבדתי, זה יצר המון בעיות בבית. עכשיו אני יכול לקנות לילדים שלי ספרי לימוד, כל מה שהם צריכים. אז בשביל זה יצאתי לעבוד. אני רוצה לתת דוגמה לילדים שלי. שידעו לדאוג לעצמם ולמשפחה שלהם ושלא יסמכו על אף אחד אחר. כי באתיופיה עבדנו בעבודות שלא כל כך מתאימות לכאן. אז חשוב לי שיבינו שזה מאוד חשוב לצאת לעבוד. אם זה תלוי בי, כל הזמן לעבוד. עבודה היא חלק מחיים, אי אפשר בלי עבודה. אדם שהוא לא עובד משמעו לא עושה כלום עם החיים שלו, חבל. עבודה היא בריאות.